בוקר טוב ושבוע טוב. אני פותח את ישיבת הממשלה השבועית בירושלים בירת ישראל. היום יום ראשון ט"ו בסיוון התש"ף, 7 ביוני 2020. בט"ו בסיוון תש"ח, היום לפני 72 שנים, הוטבעה אלטלנה מול חופי תל אביב. אחת הפרשות הסוערות שהעמידה את המדינה הצעירה על סף מלחמת אחים, ובשנים האחרונות אנו עושים מאמצים לאתר את מיקומה, לשלוטה מהים ולשמרה. אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה בנימין נתניהו. אדוני, בבקשה. בוקר טוב. בעולם היום יש כבר קרוב ל7 מיליון נדבקים ממגפת הקורונה, שגבתה עד עכשיו כ-400,000 חיים של בני אדם. גם באזורנו המצב לא השתפר. בנוסף לאיראן וטורקיה, שביחד יש להם כמה עשרות אלפי מתים, אנחנו עדים בימים האחרונים לעלייה חדה, הן במצרים וגם בסעודיה. סעודיה פתחה את המסגדים וסגרה אותם לאור ההתפרצות הזאת. גם אצלנו בישראל אנחנו עדים לעלייה חדה בשיעורי ההדבקה בימים האחרונים. כפי שאמרתי כל הזמן, הנגיף כאן. הוא לא המצאה דמיונית, לא שלי, לא של אף אחד אחר. מדינות שהמעיטו בהערכת הסכנה של המגפה ושאימצו מדיניות מאוד מקלה, מאוד ליברלית, הבינו שאין ברירה אלא לנקוט צעדים ומגבלות שאנחנו נקטנו עוד בתחילת הדרך. זאת אחרי שהם ספגו אלפי מתים. מי שאומר שמלכתחילה לא הייתה פה סכנה, או שכעת אין סכנה, מטעה את הציבור ומעודד התנהגות שמסכנת את בריאות הציבור ואת חייהם של רבים. חלק מהעלייה הברורה שאנחנו רואים בשמונת הימים האחרונים בשיעור ההדבקה בישראל, חלק מזה נובע, וגם היה צפוי, מההקלות שעשינו כדי לפתוח את הכלכלה שלנו. אבל חלק גם נובע באופן מובהק מההתרופפות בהקפדה על הכללים של מסכות, מרחק והיגיינה. גם כשמנטרלים את ההתפרצות בגימנסיה העברית בירושלים ואת ההתפרצות בבתי הספר, אנחנו רואים עלייה ברורה בחלקים רבים של המדינה ובחלקים רבים של האוכלוסייה. לכן מחר בבוקר זימנתי את קבינט הקורונה ונשקול שם את הצעדים המתבקשים מול התגברות המגפה, כולל בבתי הספר, כולל בתחבורה הציבורית, תחומים אחרים גם כן. במקביל אנחנו נקיים השבוע ישיבה עם שר האוצר והאנשים המקצועיים שלו ועם שרים כלכליים, כל השרים הכלכליים, שבה אקבל עדכון על הצעדים שנקטנו להחזיר אנשים למעגל העבודה וצעדים שאנחנו מבקשים לנקוט כדי לעזור לעסקים קטנים, עסקים בכלל, לחזור לשגרת פעילות. יש סימנים ראשונים מעודדים של התאוששות במשק, אתם רואים את זה, פתיחת עסקים, פתיחת מסעדות, לפעמים פתיחה יותר מדי, אבל אנחנו רואים את ההתאוששות הזאת, אבל ההמשך תלוי בכם, אזרחי ישראל. היום שר הביטחון ושר הבריאות ואנוכי נלך למכון הביולוגי בנס ציונה ונקבל עדכון על ההתקדמות במאמצים למציאת החיסון. אנחנו כולנו מייחלים, מתפללים שהמאמצים האלה יצליחו, אבל אי אפשר לבנות עליהם. לא על אלה וגם לא על מה שמתרחש ביתר המכונים והחברות בעולם. אנחנו כולנו צריכים להבין שאנחנו צפויים לחיות בשגרת הקורונה הרבה זמן. ובלי הקפדה על מסכות, מרחק והיגיינה, לא נוכל לעמוד ביעדים שלנו, וגם לא נוכל להחזיר את המשק למסלולו. לכן אני מבקש מכם, הקפידו על הכללים למען הבריאות, למען החיים, למען מקומות העבודה. בהקשר זה אנחנו נדון היום בחוק הקורונה, שמטרתו לאזן בין ההכרח לנקוט צעדים מהירים לעצירת המגפה, לבין הצורך לשמור על זכויות הפרט שהן יקרות לכולנו. אני מבקש לציין בפני חברי הממשלה שבסוף השבוע הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית קבעה שאיראן סירבה לאשר לפקחי הסוכנות גישה לאתרים סודיים שבהם איראן ביצעה פעילות גרעין צבאית חשאית.
איראן מפירה בשיטתיות את התחייבויותיה, גם בהסתרת אתרים, גם בהעשרה של חומר בקיע וגם בהפרות אחרות. אני מאמין שהגיעה העת, אני חושב שכבר עברה העת, אבל בוודאי שכעת זה מחויב המציאות, לאור הגילויים הללו, שהקהילה הבינלאומית תצטרף לארצות הברית ותטיל מחדש את הסנקציות משתקות על איראן. בכל מקרה, הקורונה לא מפחיתה כהוא זה מהנחישות שלנו לפעול נגד התוקפנות של איראן, ואני חוזר ואומר, ישראל לא תאפשר לאיראן להגיע לנשק גרעיני, ותמשיך לפעול באופן שיטתי נגד הניסיונות של איראן להתבסס צבאית מול גבולותינו. תודה ראש הממשלה. אני רוצה להביע גם מכאן, משולחן הממשלה, השתתפות בצערה העמוק של משפחת אל-חלאק על מותו של איאד, צעיר בעל מוגבלויות. זה כואב, זה עצוב. אני רוצה להודות למשפחה שנחלצה לעזרתו של חברנו חבר הכנסת יהודה גליק, שבא לנחם אותם והותקף באכזריות, ולגנות את המתקיפים. האירוע כולו יתוחקר, ילמד ויופקו ממנו לקחים. אני כבר יכול להגיד שתיערך בדיקה מקיפה במשטרה על היחס לבעלי מוגבלויות, על זיהוי, על אבחון, על האופן שבו יש לגשת לנושא הרגיש הזה, ואני כאמור מביע השתתפות עמוקה בצער של משפחה מסכנה, משפחת אל-חלאק. אני מברך על הדברים שלך. מה שקרה עם משפחת אל-חלאק, עם איאד אל-חלאק, זו טרגדיה. זה אדם עם מוגבלויות, עם אוטיזם, שנחשד, אנחנו יודעים, שלא בצדק, בהיותו מחבל במקום מאוד רגיש. אני יודע שאתם עושים את הבדיקות, אבל כולנו משתתפים בצערה של המשפחה. אני חושב שזה חובק את הציבור הישראלי כולו, וגם את ממשלת ישראל כולה. צפה לבדיקות המלאות שלכם בעניין הזה. כמובן שזה לא מצדיק את ההתנפלות הפרועה הזאת נגד חבר הכנסת לשעבר גליק. אני בטוח שגם כאן תמצאו את הדין. תודה רבה לכם.